שלום לכיתת אלינו. אהלן. בבא! בבא בבא בבא. בבא! בבא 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 בבא. בבא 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 בבא. בבא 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 בבא. או! בבא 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 בבא. בבא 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 בבא. אתם זוכרים איך זה ממשיך? למשל, יש לנו את אימא. מה עושים עם אימא? אי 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 אימא. ויש לנו גם את אבא. אה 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 אבא. והיום אתם לא בבית ספר דקלים, אבל המחנכת שלכם קוראים אלינו. אז אה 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 אלינו. או! ויש גם את סיוון. סי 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 ון. או! מי עוד נמצא שם? אורית. או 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 אורית. ואליסה. ומי אתם? תעשו את זה גם עם אמא ועם אבא, תלמדו אותם טוב טוב, תבדקו את כל מי שנמצא מסביבכם, האחים, האחיות, אפילו הכלב או החתול. ואני אכין לכם עוד סרטון, ועוד כמה ימים נשלח לכם. ביי!